שלום, עשיתי הזמנה דרך 10 ביס לרול ניאון. כן, עוד מעט. מצוין. באתי בגלל ניב גלבוע. רציתי מיד לבוא עד שהוא עשה את זה, אבל לא היה לי זמן, זה הרבה, כבר מאז, 4 חודשים. כן, נכון, לפני. אני כל הזמן מנסה, ניסיתי להגיע מתי שסגור, בבוקר. אני גר בחולון, קשה לי להגיע לפה, אז היה לי תור לרופא פה במגדל המאה, בזה שהקופת חולים. הרבה פעמים היה, אבל כשרציתי לבוא כבר עדיין היה מוקדם מדי. 11 בבוקר עוד סגור פה. הזמנתי רול ניאון. מה שהוא הזמין. נכון. הוא נעשה עוד הזמנה של משהו אחר שהוא אכל. אני כל רוצה לראות לאכול מה הוא אכל. מה ניב גלבוע אכל, לא? דרך כלל אני לא מקשיב לו, כי לפעמים יש לי נפילות, לפעמים הוא ממליץ על מקום וזה לא כזה משהו. אבל פה זה היה מאוד משכנע. פה זה היה מאוד משכנע, הביקורת שלו פה היה מאוד משכנע. כן? נראה ממש טוב. האוכל נראה ממש טוב. ממש. זה טייק אווי, זה קצת אחר, אבל גם טייק. לא, אתם משנים? עושים פחות? לא, זה יכול פה, טייק אווי. אבל ההרכב אותו דבר? שלום. שלום, מה שלומך? טובים? כן. מה אין דגים? לא. פה אין דגים? לא, אני צמצוני. אתה בעלה של השפית? לא, אני ביסה. היא, לשפית יש פה בעל ישראלי, נכון? כן. כמו... מה בא לסלט? היי, תודה. תודה, בגבו. איזה רטבים יש? שמתי הכל. שמתי הכל אחד. סבבה. תודה. היי, אולי אני אעשה עוד הזמן עוד מעט. תודה. תודה, תודה. תודה. קשה לי לבוא עד לב. איזה קטן, יאללה. וואו, 108 שקל. טוב שעלה לי רק 8 שקל. בוא נראה אחד ככה. רול ניאון.
טעים. שקל? תראי, טעים, אבל מאה וש... זה מטורף, זה מחיר. איך זה האמת? מאוד מאוד יקר. יקר נורא, נורא יקר. מחיר יפני. גם ביפן זה ככה יקר. אין לי זמן, אה? לא שילם ככה. מחיר יקר, מה? נורא יקר. אגדשי טופו, צ'רשי בינוני. מחיר
אחר פיצוץ כמו בירושימה. אין ראש, היום מחיר פיצוץ, על כזה סושי כאן. שלום. כן, עשיתי עוד הזמנה. אגדה שיתוף. כן, אגדה שיתוף. אגדה, בסדר, אוכל פה עוד מעט. זה אגדה שי? זה אגדה שי טוב? כן, טוב, זה לא טוב. וזה קצת פתקי, כי חם. אוקיי, בסדר. עם טופ סטיק אוכלים. תודה. איך אומרים? אריגאטו? איך אומרים תודה? אריגאטו. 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 אתם. מצאתי, בוא.
קר בטירוף. איי, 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 איזה מחירים. יקר בטירוף ולא שווה את הכסף, ביי. באמת יקר. אז מחיר יפה. יקרנים בטירוף. לא, לא שווה. עם גלבוע הזה. גאטו אח